ואנחנו טיפ נוסף עם המנטור המנטלי לספורטאים ועסקים איתן חרמון, וגם סיאן עולם בריצות למרחקים, וללא ספק אתה פגשת את זה וכולנו פוגשים את זה, ואחד הדברים שמסקרים אותי, מה זה מנטור מנטלי לספורטאים ולעסקים, ואיך מתמודדים עם מנטליות או עם מחסומים מנטליים כשאנחנו יכולים לפגוש אותם בדרך. אז אני אגיד את זה מאוד בקיצור, אימון מנטלי, אימון שעוסק במחשבות שלנו, המחשבות שלנו בסוף זה מה שיוצר את הפעולות ומה שיוצר בסוף את התוצאות שלנו. הטיפ שלי בשבילכם היום זה בעצם מחסום מנטלי. מה זה מחסום מנטלי? זה אמונה או מחשבה שעוצרת אותנו, או אפילו ניתן דוגמה מתחום הספורט, ילד עולה על המגרש ואיך שהוא רואה את הקהל ואבא שלו צועק ולא יודע מה, ופתאום הוא קופה והוא לא יודע מה לעשות, או זה יכול להיות אצל בן אדם שעולה להראות פרזנטציה והוא רואה את המנהל שלו והוא עוצר. אז בעצם הטיפ שלי הוא לשים לב מה הדברים שעוצרים, וברגע שאנחנו יודעים מה המחסום, מה המחשבה שעוצרת אותנו, אז אנחנו יכולים לדעת להתעסק איתה ולנטרל אותה. זה הטיפ שלי להיום, לשים לב מה עוצר אותנו. תודה רבה, איתן, נתראה בטיפ.